מה, ניקי, תראה איזה חיוך. ניקי, תסייג, ניקי, סמייל. סמייל, ניקי. עושה לשון הזאתי. היי, מלא. איפה החלב? איפה החלב? לא אשאר לי חלב לקורנפלקס. אני גם כועס. Nikki, let's check what dog I am. I am a pug, look. אוקיי, let's find ניקי. בואו נמצא את ניקי. Nikki, I love you.